c'è abrogat di anni di tonto ves et mash mautanes c'è abrogat di c'è in cac, c'è in tac, le mai vuzave e tu cac, si sabato laccio e lo dai, io dac, c'è in bocchetet pe bala, si mi scuva, ma dai șoșana צהל רצח אישה יושב במרפסת מהשם של מגדרת בטח יש שם קרק רוצה את הקצה רק מה אתה רוצה פרח כי עכשיו הוא נכנס ואני בלי מכנס בבניין בדרק שיגון החיים של רבק השם ישמור אותי כן אני ילד עם כיפה כל מי שנוגע בה כן חוזר בתשובה המילה הראשונה שהיא אמרה זה מציצה המילה האחרונה שלי הייתה שלום תודה הדבר האחרון שראיתי בעלה ועכשיו אני בבית חולים בצהלה המפוסח עם הגיל שראיתי הוא היה שלך איך לכך אני רק כל הסבל נחלך אני לא נוגע בזה לא אוכל את זה גם מבקשים ממש יפה ביט אני לא כזה, אני לא כזה שיבוא עד אלייך אם זה לא במיבד אל תקראי